שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום קצת התפרעתי. עשיתי משהו שאולי אני אצטער עליו. קניתי ספינר הכי יקר בעולם ב-17,000 שקל. תראו איזה מקצועי, איך הוא... 17,000 שקל. יש לי מלא כסף בבנק ואין לי מה לעשות איתו, אז קניתי. גם ככה אם אני אמות, אז מה? אז כל הכסף סתם שוכב שם. צריך ליהנות בחיים, לבזבז כסף. דיברתי עם בחור מסין, והוא הבטיח לי שזה הספינר הכי יקר בעולם. הוא סידר לי את זה ב-17,000 שקל. תראו איזה גימור. יכול להיות שקצת יצאתי פרייר, לא יודע. מה אתם אומרים? אתם חושבים שיצאתי פרייר? שבזבזתי 17,000 שקל על ספינר? תראו, אבל זה פלדה אמיתית. לא יודע, אני מרוצה. אני לא חושב שיצאתי פרייר. כולה 17,000 שקל. יש לי מלא כסף, מה אני צריך שישכב לי בחשבון בנק, מניות ו... קרנות נאמנות, מה אני צריך את כל השטויות האלה? צריך דברים פיזיים שאתה נהנה מהם. ספינר ב-17,000 שקל. אני אשמור עליו טוב, שהוא לא ישבר לי. אסור לשים במים. אם אני אשים במים, ילך לי 17,000 שקל. בכל זאת, מה אתם חושבים? אתם חושבים שקצת הגזמתי, שאולי ניצלו אותי והוא עבד עליי אולי? במחיר? יכול להיות שיצאתי פרייר? תגיבו לי מה אתם חושבים.